אז אני רוצה לדבר איתכם על איזושהי בעיה שיש לנו, שיש אותה לכולנו. אנחנו אף פעם לא מדברים עליה. אנחנו אף פעם לא אומרים אותה בקול רם. אבל אנחנו ואתם מדברים שפות שונות. כשאני אומר אנחנו ואתם, אני מדבר על דור ה-X ועל דור ה-Y. דור ה-X זה החבר'ה הקצת יותר מבוגרים שיושבים פה בקהל. אזור גיל ה-40, אזור גיל ה-50. אנשים שהם הבוסים שלנו במקומות העבודה, אנשים שמקבלים אותנו, אנשים שהם המרצים שלנו, המורים של הילדים שלכם בבתי ספר. דור ה-Y זה אנחנו, אלה שנולדו בשנות ה-80 ושנות ה-90. מי כאן שייך לדור ה-Y? שירים את היד. ודור ה-X? טוב, יש כאן רוב מוחלט לצעירים, כן? אז תרגישו טוב, כי אני מהצד שלכם. אנחנו נולדנו בתקופות מאוד מאוד שונות ומדברים שפות מאוד מאוד שונות. למרות שדור ה-Y ראה דבר או שניים בחיים, גידל ילדים, יצא לשוק העבודה, זה לא אומר שתמיד שהוא מבין יותר טוב מאיתנו, שתדעו את זה. אנחנו צריכים לדעת מה אנחנו שווים, פשוט ההבדל הוא בדרך שבה אנחנו מדברים. אז לפני 3 חודשים בדיוק, בראשון לראשון, באופן די מפתיע, מצאתי את עצמי עוזב את מקום העבודה הקודם שלי. הייתה לי משרה מצוינת, ובגלל עניינים תקציביים נאלצתי לעזוב. ואמרתי, אוקיי, השנה עבדתי נורא קשה כדי ליצור לעצמי את מארג הקשרים, את האנשים שאני מכיר, ובוא נראה מי יכול לעזור לי. אז הבן אדם הראשון שנכנסתי אליו היה ינקי מרגלית. אותו ינקי שפתח פה את הכנס היום בבוקר. ניגשתי ליאנקי, הלכתי אליו הביתה, שתינו קפה. אחרי 5 דקות יאנקי לא ויתר עליי ושאל אותי, מה אתה רוצה לעשות? הוא לא ריחם עליי, הוא לא נתן לי למשוך את הסמולטוק לנצח. אז אמרתי לו, תשמע, האמת היא שיש לי רקע טוב גם בשיווק וגם בפרסום וניהול, גם בניהול של יזמות, עבדתי בקרן הון סיכון, הקמתי 2 סטארט-אפים, עבדתי עם משרד יחסי ציבור, קיבלתי הצעה לעבוד בשוק היהלומים ואיזה פרויקט באפריקה, אני יכול גם לנהל יזמות באיזה אקסלרטור. מה אתה מציע? הוא חייך אליי, הוא היה מבסוט, אני בלב שלי אמרתי, זהו, ינקי מוריד לי את המשרה, הוא יודע מה אני הולך לעשות, הוא מבין את כל היכולות שלי, הוא מכיר אותי כבר הרבה מאוד זמן. אבל ינקי הסתכל עליי ואמר לי, חביבי, אתה חסר פוקוס, וזאת הבעיה הכי הכי גדולה שלך. אתה יודע מה הבעיה של כולכם? חוסר פוקוס. אתם באים לפה, אתם מדברים איתי, אתם רוצים להתכוון, אתם רוצים לחפש משרה, אבל אין לכם מושג בעצם מה אתם רוצים מעצמכם. טוב, אמרתי לעצמי, טוב, ינקי מרגלית, אולי אני באמת בן אדם חסר פוקוס, אולי אני באמת לא יודע, כאילו אולי אני צריך להתחיל להתמקד. אז ישבתי אצלו בבית, המשכנו, ישבנו שעה, שתינו קפה, גם איזו עוגיה. וכמה שהתקדמנו, פחות ופחות הסכמתי עם מה שהוא אמר. הרגשתי שאני הולך אחורה, שאני לא מסכים עם זה. אבל מה שהיה יותר חשוב בעצם בכל התהליך הזה, שהרגשתי שגם ינקי מרגיש שמה שהוא אמר זה לא נכון. אין הרבה אנשים כמוהו שבאמת יכולים להבין שהוא מבין שאצלנו זה עובד אחרת. וכשיצאתי מהפגישה מיינקי, המשפט שלו היה אחרת. הוא אמר לי, תשמע, אורן, היתרון הכי גדול שלך זה המולטי-דיסציפלינריות. ואז אמרתי, רגע, נראה לי שעכשיו אני לא רק מרגיש, אלא אני גם יודע. יאנקי מבין. ואני מבקש מכולכם שגם תבינו אותנו. כי עבורנו זה עולם של יצירתיות, של חיבוריות, של חדשנות. זה עולם של מידע ללא סוף, כי ככה הראש שלי נראה בערך בכל מצב נתון. אני מניח שגם של שאר החברים שלי כאן מדור ה-Y. יש לנו סוג של ביג דאטה לתוך הראש, כל הזמן מדברים על זה, אבל ככה אני מרגיש. אנחנו צורכים מידע בכמויות ובגדלים הרבה יותר ממה שהיו צורכים בדור שלפנינו. אנחנו חיים בתוך עולם שבו היכולת של התלמידים היא יותר טובה מהיכולת של המורים שלהם, כי הם יותר מהירים מהם, כי הם יודעים ללמוד יותר נכון ויותר טוב, וביכולות ששנת 2014 דורשת עם פרקטיקה ולא רק עם ללמוד ולהקיא את החומר. העובדים טובים יותר מהבוסים שלהם, מאותם סיבות בדיוק. אנחנו יודעים להביא פרקטיקות חדשות ואמצעים חדשניים לנהל את דרך העבודה שלנו. אנחנו מבינים הרבה יותר מהר, שיטות העבודה שלנו מוזרות עבור הדור הישן, אבל עבורנו זה החלק הטבעי. אנחנו עובדים בפייסבוק, אנחנו עובדים בטוויטר, אנחנו עובדים בלינקדין, במקומות האלה אנחנו חיים. כשהבוס שלי רואה אותי מתעסק בדברים האלה, הוא חושב שאני מבזבז את הזמן. הוא לא מבין שאני מתקשר עם כל הקולגות שלי דרך פלטפורמות שהן שונות לחלוטין מהפלטפורמות שהוא רגיל אליהן. אנחנו רואים כמויות מידע ומתייחסים אליהן אחרת. הפייסבוק היום הוא יותר מהיר מהחדשות. אנחנו צורכים דרכו את הכל, מה החברים שלנו עושים מהמשפחה, מה קורה בחדשות, מי התחתן, או כל דבר שאנחנו רוצים לדעת, אנחנו מקבלים אותו דרך שם. בגלל זה אנחנו מבזבזים שם כל כך הרבה זמן. אנחנו מתעדכנים הרבה יותר מהר. אבל כן, בעבודה יש לנו בעיה. בעבודה אנחנו מתנהגים אחרת.
אין לנו את היכולת להתחייב, פשוט אין לנו אותה. אנחנו לא מסוגלים לבוא למקום עבודה ולהגיד, אנחנו שלך לנצח. זה לא מה שהיה פעם. אין לנו זה, אבל זה גם לא רלוונטי יותר להתחייב. זה ה-state of mind שלנו. אם אני יכול להחליף את האייפון שלי לאנדרואיד בעשר דקות, למה שאני לא אעשה את זה גם עם המקום עבודה אם אני מרגיש שהוא לא מספיק טוב לי? אנחנו לא רוצים לבוא ולדפוק שעון. אנחנו מחוברים לטלפון גם ככה כל היום. אנחנו מתקשרים כל הזמן. מה זה משנה אם אני עובד מהבית או עובד מהמשרד? מי מכם לא חשב את זה פעם? למי מכם זה לא עבר בראש? שאני יושב במשרד ומבזבז את הזמן שלי. באמת, בואו אני אשאל אתכם, למי זה עבר בראש? הוא ישב במשרד, הוא הרגיש שהוא מבזבז את הזמן שלו. תראו מה זה. חבר'ה, דור איקס, תסתכלו מה קורה מסביבכם. ואת מרימה את היד גם. מה זה בכלל הטבלאות אקסל, המיושנות האלה? כל העניין עם ישיבות ארוכות שאסור לנו כי זה לא מכובד להסתכל בטלפון. קוראים דברים בחוץ, חבר'ה, אנחנו צריכים להיות בשליטה. זה לא לעניין. אנחנו צריכים להיות מחוברים. אבל בנאמנות, או יותר נכון, בחוסר נאמנות שלנו, אם לא טוב לנו, אנחנו פשוט הולכים. אנחנו לא רוצים לבוא לעבודה, אנחנו רוצים לבוא לעבוד. וזה מה שמבדיל אותנו. אנחנו רוצים לעשות משהו שיהיה בו איזושהי משמעות. זה מה שאני מרגיש. זה לא רק הכסף, צריך להיות כיף איפה שאנחנו הולכים, וצריך שתהיה שם השראה, וצריך שנרגיש שאנחנו עושים משהו, ויכולים להביע את עצמנו. כי אנחנו מדור ה-Y, אנחנו דור תזזיתי, שסובל מהפרעות קשב וריכוז, הוא חושב שהוא יודע הכל, אבל הוא גם סקרן בטירוף. אנחנו ניזונים ממידע, ואנחנו צורכים אותו מכמה ערוצים במקביל. אנחנו מבינים בטכנולוגיה, אבל אין לנו כוח להסביר עליה לאף אחד, נכון? אנחנו אוהבים ללמוד, אבל לא את מה שיש באוניברסיטה, רק את מה שאנחנו רוצים לעשות מסביב. אין לנו סבלנות אמיתית לשמוע מישהו אחר חוץ מעצמנו מדבר. אנחנו חסרי סבלנות, חסרי תקנה, לא רציונליים, אובססיביים לצריכת מידע, לא יכולים לעזוב את הטלפון, הטלוויזיה, הטאבלט. אנחנו צורכים כל דבר דרך 4-3 מסכים. אנחנו רוצים את זה כאן, אנחנו רוצים את זה עכשיו, מהר, גדול, איכותי, כמה שיותר, כמה שאפשר, כמה שיותר כיף. אנחנו לא רוצים לעבוד קשה בשביל זה, אבל אנחנו רוצים שזה יבוא לנו בקלות, נכון? אנחנו לא מכירים שעה לפני 10:30 בבוקר. למה שנצטרך לבוא למשרד בשעה כזאת? אנחנו חיים מחופשה לחופשה. כשאני חוזר מחופשה, הדבר הראשון שאני אומר זה, יו, איך בא לי חופשה? אנחנו לא מוכנים להשתמש בפקס. חבר'ה, תבינו את זה. לא מוכנים להשתמש במכשיר הזה. פוליטיקה לא מעניינת אותנו. אנחנו מתחתנים מאוחר, אנחנו נרקסיסטים, אנחנו גרים בבית של ההורים. יש לנו ראש יזמי ונמאס לנו לשמוע את ההוראות שלכם. אני לא צוחק. אכפת לנו מההתחממות הגלובלית, אכפת לנו מחיות, אכפת לנו מהטבע ומכלכלה שיתופית. אבל את האמת, הרבה יותר אכפת לנו מעצמנו. אנחנו מחוברים תמידית, זמינים תמידית, אבל לא מעוניינים לדבר איתכם עכשיו, כנראה גם לא אחר כך. אנחנו מסובכים, מתוסבכים וקריאטיביים. תבינו, כשאנחנו נכנסים למשרד, זה לעתים נראה לנו כמו ימי הביניים. על כל דבר מדברים שעות ומנהלים 10 ישיבות, אנחנו רגילים לקום בבוקר ולעשות דברים. נמאס, בלי לחשוב יותר מדי. אנחנו רגילים שהמידע נמצא במרחק של 3 הקלקות. אנחנו לא יכולים לחכות למישהו שיביא משהו, שיביא משהו, שידבר עם מישהו, שיביא משהו. אין לנו את הזמן לזה, אין לנו את האטנשן לזה. קבלת ההחלטות בעבודה היא איטית, ואנחנו רוצים לקום בבוקר ולצאת לדרך. אז איך כן כדאי לחיות איתנו? זאת השאלה שאני שואל אתכם. ועונה לכם. אז אנחנו אוהבים שנותנים לנו חופש, כי אנחנו קריאטיביים, ואנחנו אוהבים לעשות את הדברים אחרת, ולא by the book, אז תנו לנו לעשות אותם איך שבא לנו. ואתם אותנו לעבודה, אז מה אכפת לכם? אנחנו אוהבים את הדרך שלנו, אנחנו גם לא נתנצל עליה, כי יש לנו את הדרך שהיא מתאימה לנו. כיף לנו להגיע עד הקו האדום תמיד, כמעט כמעט לחצות אותו, אם אני יודע על עצמי, אני תמיד חוצה. אבל זה אופייני. בבקשה, רק תתנו לנו מרחב. תנו לנו לעשות דברים לא שגרתיים, עם עיצוב, ושצריך לשים בפנים רגשות, עם הזדמנויות, לכבוש שרים ונוכיח לכם שאנחנו יכולים לעשות את זה. אבל רק תסמכו עלינו, כי יש לנו את התשוקה ויש לנו את הרצון, את היכולות ואת הרעיונות החדשים. אנחנו מהירים, חדשניים ומוצאים את הדרך גם כשאין דרך, כי אנחנו יודעים לעשות את הדברים האלה. תסמכו עלינו, תנו לנו משימות חשובות, אני מבקש מכם. תראו לנו שאתם צריכים אותנו, תחבקו אותנו ותקבלו כל כך הרבה בחזרה. הרי בעולם של הרשתות, אנחנו זקוקים ללייקים שלכם, אנחנו זקוקים לפידבק החיובי שלכם. אז תיתנו לנו אותו, גם אם זה בסביבת העבודה, וגם אם אתם בתור המורים שלנו. אנחנו זקוקים לזה. אנחנו מולטי-דיסציפלינרים. יש לנו ראייה רחבה,
שמספקת את היכולת האמיתית לעצב חדשנות פורצת דרך. חדשנות מהירה יותר וטובה יותר. תנצלו אותה. כדאי לכם להיות מוכנים, כי אנחנו נכנסים עכשיו לעולם ואנחנו אלו שיקבעו איך הוא ייראה. אנחנו נכנסים לעולם ואנחנו אלה שהולכים לשנות אותו. אז אני לא מאשים אתכם ואני לא מאשים אותנו שאנחנו לא מדברים את אותה שפה. אני רק מבקש שתבינו אותנו. תודה. מי הבא?